ברוכים הבאים. אנחנו בהרצאה השלישית בסדרה, והיום הכנתי נושא שהאמת שהוא נחמד מכמה בחינות. קודם כל, זה בעצם פעם ראשונה שאני נותן את ההרצאה הזאת כמו שהיא, נושא שקצת כתבתי עליו בעבר, אז בשבילי זה היה נחמד, הכנתי דברים גם קצת חדשים. וגם הנושא מאוד שאפתני, כמו שאתם רואים את הכותרת. אבל בכוונה כתבתי החיפוש, כדי שאני לא אבטיח פה דברים שאני לא יכול לקיים, כן? אני לא מבטיח שתצאו מפה הפוכים ממה שנכנסתם, אבל אולי תלמדו משהו. אז אנחנו כולנו אולי נלמד משהו מהחיפוש הזה והדברים שאנחנו יודעים. נתחיל בשאלה. מי מרגיש שהוא יותר מאושר מהממוצע באוכלוסייה? מעניין, נכון? אז אנחנו נראה אחרי זה למה שאלתי את זה, יש לזה סיבות. אבל השאלה הבאה שהיא יותר מעניינת, זו שאלה מופשטת כזאת. אז השאלה הבאה זה, כשמישהו שואל אתכם, האם אתם מאושרים או באיזה מידה אתם מאושרים, על מה אתם חושבים בכלל? איך אנחנו בכלל באים לשפוט את רמת האושר שלנו כששואלים אותנו? ועובדה שהרמתם את היד, כלומר, יש לכם איזושהי עמדה בעניין, יש לכם איזושהי הרגשה או דעה או תפיסה לגבי מידת האושר שלכם, ואולי גם לגבי מידת האושר של אנשים אחרים, כי שאלתי אתכם בהשוואה לאנשים אחרים. ולמרות שיש לנו איזושהי אינטואיציה לגבי זה, אנחנו לא תמיד ניסחנו לעצמנו בצורה מאוד ברורה למה אנחנו מתכוונים, כלומר, מה אנחנו בעצם שואלים, מה אנחנו מחפשים כשאנחנו שואלים את השאלה הכללית הזאת של אושר. ואני במהלך השנים ככה הלכתי לספרות, לספרות המדעית, כי אני אוהב מדע, ואני אוהב להסתכל על מה החוקרים ומה המעבדה יש להם להגיד על שאלות מהסוג הזה. וזה שאלות שבשנים האחרונות כבר יש איזושהי תקופה שהמדע מנסה לשאול ומנסה לנסח דברים מעניינים חדשים וללמוד משהו על שאלת האושר. ואני את החלק, את רוב ההרצאה היום אני חושב שאני מבסס דווקא על הדברים האלה, אז אני לא הולך להביא דברים מפילוסופיות מזרחיות או מפילוסופיה יוונית, ויש הרבה דברים מעניינים בתרבויות העולם על השאלה של אושר, אבל אני דווקא רוצה להתמקד ולהביא משהו מדעי. כי אני חושב שהמדע מספר לנו, או לפחות הוא עוזר לנו להבין מה אנחנו יודעים, מה אנחנו לא יודעים. הוא מאיר לפעמים זוויות מפתיעות על התפיסות העצמיות שלנו ועל כל מיני שיפוטים שיש לנו על העולם. בדיוק היה לי היום איזו שיחת פייסבוק קטנה כזאת לגבי משהו אחר שאני עוסק בו, שזה קשור לטיפול בטראומה. ומישהי כתבה טוב לגבי שיטת טיפול, כן, שנקראת חשיפה ממושכת, לא חשוב הפרטים. היא אמרה, יש חילוקי דעות לגבי השיטה הזאת. אני אמרתי, טוב, מה זה חילוקי דעות? לכל אחד יש דעות, נכון? דעה זה דבר שיש, חילוקי דעות יש לנו על הכל. על חיסונים, על דונלד טראמפ, על ראש הממשלה, על הפגנות, כאילו, דעות יש לכולם. השאלה היא, האם יש מחקר מדעי שיכול להביא לנו איזשהם נתונים, משהו שאנחנו יכולים להישען עליו כמחקר אמפירי, שיודע להגיד, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב במקרים מסוימים מאשר משהו אחר. אז זה היה מין אסוציאציית פייסבוק כזאת של הבוקר, ועוד נחזור לפייסבוק בהמשך, כי הוא קשור גם לשאלת האושר. אבל זה רק להצדיק או להגיד למה אני הולך לראות לכם היום המון גרפים. אז דווקא תהיה מין הרצאה כזאת של אושר ויהיה בה הרבה גרפים. אני מקווה שזה לא יוריד לכם את מידת האושר. אז בעצם אחד המפגשים הראשונים שלי, אבל גם המפגשים הראשונים המחקריים עם שאלת האושר, הייתה... נתחיל אפילו לפני זה, אתם יודעים שבכלכלה שניסו לתת מדדים מסוימים להתפתחות, הרי אנחנו רוצים להבין האם הכלכלה שלנו מתפתחת, איך אנחנו יכולים למדוד את ההתפתחות הכלכלית, אז אחד המדדים המאוד מאוד ותיקים זה ה-GDP, שזה כאילו תוצר גולמי
לנפש, שזה לוקח את כאילו סך הפעילות, סך התוצר הכלכלי במדינה שלנו למשל, ומחלק אותו במספר האנשים שנמצאים וחיים כאן. ואנחנו מקבלים מזה איזשהו מספר שהוא מייצג, זה מספר שהוא בסכום כספי, כן? שמייצג איזשהו נתון, כן? שאפשר להשוות באמצעות הנתון הזה בין מה שהיה לפני 10 שנים או 20 שנה למה שיש היום. ובתנאים מסוימים אפשר להשוות גם בין המצב במדינת ישראל למצב במדינות אחרות. וה-GDP היה בעצם, הוא נבחר בין השאר, כי אנשים חשבו, וזה לא מופרך המחשבה הזאת, שככל שיהיה יותר תוצר כלכלי, כלומר פעילות כלכלית יותר גבוהה, ובעצם יהיה לנו, אם נחשוב במונחים פשוטים, יהיה לנו יותר כסף שנוכל להוציא אותו על יותר דברים, נוכל לקנות ולהעלות את רמת החיים שלנו, הדבר הזה יעלה את רמת העושר. כי אם יש חוסר ומחסור ויש צנע ואין כסף, זה מקטין את רמת העושר. ואם יש רווחה ואפשר להשתמש בתוצר הזה לכל מיני דברים טובים, אז זה מעלה את רמת העושר. אז זו הייתה איזושהי הנחת יסוד. אני חושב שהיא הנחת יסוד בכלכלה, אני לא כלכלן, אבל הבנתי שזה חלק מהסיבות שהמדדים האלה פותחו. אבל באיזשהו שלב אנשים התחילו לאתגר את הצורת חשיבה הזאת. ואחד מהם היה ריצ'רד איסטרלין, שהוא הציג משהו שידוע היום כפרדוקס איסטרלין. הוא אמר, תראו, בתוך ארצות הברית, ככל שיש לך יותר כסף, אתה מדווח שאתה יותר מאושר. אם אתה, יש לך מעט כסף, ובמיוחד בחלקים התחתונים של ההכנסה, אז אתה מדווח שאתה פחות מאושר. אפשר להבין את זה, אנשים עם רווחה כלכלית וביטחון כלכלי נוטים אולי להרגיש יותר עושר, וזה בעצמו לא בעייתי, אבל הפרדוקס מתחיל מזה שאם אתה מסתכל על העלייה בהכנסות לאורך זמן, אתה מגלה שהיא לא השפיעה על העלייה בעושר הממוצע של האמריקאי הממוצע. וזה מה שאתם רואים פה בגרף, שמראה עלייה, ובאמת יש עלייה מאוד גדולה משנות ה-50 עד היום, עלייה מאוד עקבית וגדולה ברמת ההכנסה פר נפש בארצות הברית וגם בישראל ובמקומות אחרים. אבל אם שואלים מה אחוז האנשים שמדווחים על עצמם כמאושרים מאוד, זה הקו התחתון הזה, ממש קו שטוח. ויש מקומות מסוימים שזה אפילו קצת בירידה, והם בדקו את זה גם ביפן, והראו משהו מאוד דומה. אמרו, אוקיי, יש פה איזשהו פרדוקס. למרות שכסף הוא אמור לתת לנו, הוא נותן לנו באיזושהי מידה, אינדיקציה למידת העושר, אם אני יותר עשיר ממך, אז אני גם אומר שאני יותר מאושר ממך, אבל כשאני בודק את זה לאורך ההיסטוריה, אני רואה שזה בעצם לא משפיע, מה קורה שם. אני עכשיו מפנה אתכם, למי שרוצה להעמיק בנושא הזה, לפרויקט חדש, שנקרא, הפרויקט עצמו נקרא Our World in Data. דאטה או דאטה, תלוי באיזה ארץ אתם אומרים את המילה הזאת. העולם שלנו בנתונים, וזה פרויקט של כלכלן מאוניברסיטת אוקספורד, בחור צעיר יחסית, שהקים את זה כמעט באופן התנדבותי. הוא אמר שיש המון מידע מאוד מעניין, ואני רוצה להנגיש אותו לציבור הרחב. באופן מאיר עיניים, בעזרת גרפים, בעזרת הסברים פשוטים, והוא יצר אתר אינטרנט עם הרבה מידע, ואני עכשיו אראה לכם כמה גרפים מתוך האתר הזה, אבל אם תרצו להיכנס ולקרוא עוד, אז זה אתר מאוד נחמד. וממש השנה הוא קיבל תקציבים מהקרן של ביל גייטס. אתם יודעים, המלינדה גייטס פאונדיישן, זה אחת מהקרנות הפילנתרופיות הגדולות בעולם. ביל גייטס הבין משהו על עושר, הוא החליט לתרום את 90% מהכסף שלו למטרות פילנטרופיות, שמדובר בסכומים מאוד מאוד גדולים. גם מה שישאר לו זה לא סכומים קטנים, לא ולמשפחתו, כן? אבל הוא ועוד כמה אנשים מאוד מאוד עשירים עשו את הצעד הזה. וורן באפט נדמה לי גם, החליטו לתרום את... אגב, וורן באפט למשל לא תרם את הסכומים האלה עכשיו, אבל הוא החליט לתרום אותם, שבעצם מתוך הירושה שלו זה יקרה. וסטיתי מהנושא, אבל הרעיון הוא שבתוך אוקספורד יש עכשיו מרכז כזה שמנגיש את המידע.
אז אני נכנסתי לתוך הדבר הזה, ומה שאנחנו רואים כאן זה את מדינות העולם מסודרות על איזשהו גרף שלמטה יש את ה-GDP per capita, שזה הסכומים של הכסף בעצם, אם אתם רוצים, מ-$1,000 עד $100,000. ועל בצד אתם רואים את הדיווח של אנשים על life satisfaction, על הסיפוק שלהם מהחיים, שזה מדד סטנדרטי לאושר, להפינס. אנחנו ניכנס תכף, אני אסביר לכם מה המדדים האלה, אבל לצורך העניין, יש סקרים בינלאומיים שעושים השוואות בין מדינות, ששואלים אנשים כמה אתם מאושרים, עושים מזה, אוספים את הנתונים ומכניסים את זה, ואז אתם רואים שיש מתאם די גדול, כי אתם רואים שיש פה בעצם איזה, אפשר לדמיין איזה קו כזה אלכסוני, ככל שאתם בצד הזה של ה-GDP, כלומר, יש ברשותכם פחות כסף, או למדינה שאתם חיים בה יש פחות כסף, גם רמת העושר המדווחת היא יותר נמוכה, והנקודות הכחולות אלה מדינות באפריקה. אנחנו לא רואים את אתם לא רואים את השמות של המדינות האלה, אבל זה הכחולים זה אפריקה והצהובים זה אירופה, ובאמצע יש לכם כל מיני. אחרי זה נסתכל על הירוקים שהם אמריקה הלטינית, שיש להם שם איזה משהו קצת מיוחד. אתם בטח שואלים את עצמכם איפה ישראל, והיא כאן הנקודה האדומה הזאת. נחמד, נכון? אפשר לתפוח על השכם, לא כל כך מהר, תכף אני אראה לכם עוד כמה נתונים. אבל בינתיים אפשר להיות מרוצים. ואתם רואים שיחסית למדינות אירופאיות אחרות, ששם ה-GDP הוא יותר גבוה, אנחנו עדיין נמצאים במקום גבוה בדיווח על life satisfaction. שם למעלה אתם רואים את, ליד אתם רואים את אוסטריה, גרמניה, בלגיה, פינלנד, קנדה, אלה מדינות שהן יותר גבוהות. דנמרק, שווייץ, נורווגיה, וזהו, דווקא נגיד אנגליה, יותר נמוך קצת שם. זה לא הבדלים גדולים, אבל יש שם כמה הבדלים. נכון, נכון, אני מביא את זה בשביל לסתור את מה שאמרתי קודם, כי הכלכלן הזה מאוקספורד שמביא את הנתונים, הוא טוען שבאמת זה ככה, שאיסטרלין הוא לא צודק לגמרי, הוא אומר יש בעיה בנתונים שלו, הוא מסתכל על נתונים חלקיים, תכף נראה את זה, אבל אם מסתכלים על טרנד עולמי, אז כן, המדינות העשירות יותר מדווחות גם על יותר עושר, המדינות העניות יותר מדווחות על פחות עושר, והוא גם מראה את זה, אם יש לי את הגרף הנכון, כן, מראה את זה אפילו לאורך זמן, קצת קשה להבין מה קורה פה, אבל מה שאתם רואים, כל קו כזה מייצג מדינה בין שתי נקודות זמן. כלומר, נגיד 1990 ו-2017. ובין שתי נקודות הזמן האלה גם ה-GDP עולה, לפעמים הוא עולה הרבה, כמו בקו הירוק הגדול הזה, שזה, נגיד לכם מה זה, אני קשה לי לקרוא בעצמי, אני חושב שזה ניגריה. וגם מקומות שבהם ה-GDP עלה רק מעט מאוד, ואנחנו רואים גם עלייה באושר. אז יש מקומות שיש קורלציה. ככל שזה יהיה יותר נגיד 45 מעלות, הקו, אז זה אומר שזה ממש קורלטיבי, שככל שה-GDP עולה, גם האושר עולה. לפעמים האושר עולה בלי שה-GDP עולה הרבה, הוא עולה רק קצת. לפעמים ה-GDP עולה הרבה. ואין עלייה באושר, וארצות הברית, שאתם לא רואים אותה ממש, קשה לראות, אבל יש שם בפינה למעלה קו קטן שיורד למטה. זה ארצות הברית. כלומר, עלייה ב-GDP, לא ענקית, אבל כן יש שם עלייה בכל זאת, וירידה בדיווח של אנשים על life satisfaction. אז ארצות הברית היא מקרה יחסית מיוחד למדינות אחרות בעולם, שהעלייה הכלכלית לא הביאה לעלייה באושר של האזרחים. וזה מעניין עכשיו, אנשים התחילו לשאול למה. למה הדבר הזה קורה? ישראל, במדד שהראיתי לכם, היא מעל ארצות הברית. עכשיו אני מראה לכם גרף נוסף, שהוא מראה פיזור של המדינות, לפי פיזור של הדיווחים של האנשים בתוך מדינות, לפי התפיסה של חופש. אנשים מדווחים על כמה חופש הם מרגישים בארץ שלהם, ואז הם מדווחים על כמה הם מאושרים, ואתם רואים שיש פה איזה פיזור כזה.
ומה שמעניין פה, הפיזור הזה לא אומר הרבה מאוד, אבל מה שמעניין, נגיד לגבי זה, עשיתי פה חיתוך, הנקודה העליונה בגרף שמה זה ישראל, בתוך החלק האדום, הנקודה העליונה זה ישראל, שזה, כמו שהראיתי לכם קודם, מדווחים בישראל על רמת סיפוק גבוהה, אבל הדיווח על רמת החופש, שזה ציר ה-X, לא כל כך גבוה. אתם רואים שבעצם בישראל אין מתאם טוב בין רמת החופש לאושר. אנשים מדווחים שרמת החופש שלהם לא כל כך גבוהה, אבל בכל זאת הם מאושרים. ואז אתם יכולים לראות חתך כזה אנכי שמראה שמדינות עם אותה רמת חופש כמו בישראל, שאני גם לא יכול לקרוא, זה לא כל כך חשוב, יש מדינות שאנשים מדווחים בהם על רמת חופש דומה לישראל, אבל על רמת עושר הרבה יותר נמוכה. אז אני, האמת שאני לא רואה בגרף, אני יכול להיכנס לזה אחרי זה ולהגיד לכם, אבל זה מה שאנחנו חושבים, אבל הנה אנחנו רואים פה דוגמה סטטיסטית, שאומרת שזה נכון אולי במידה מסוימת, אבל זה לא גורם יחיד, זה לא שחקן יחיד בקביעה הזאת. זה נושא מאוד מעניין, ולכן אתם גם תגיבו יותר, אני בטוח, כי זה גם נושא כזה שמעורר הרבה שאלות על הנתונים, אבל כדאי לכם להיות יותר שקטים ולהקשיב עוד. ואני אתן, אולי אני ארוץ קצת ואז אני אתן זמן לשאלות, יש לנו בסך הכל אפשרות לעשות את זה. זוכרים ששאלתי אתכם האם אתם יותר מאושרים משאר האנשים? ויש כאן איזה משהו נורא מעניין שקורה, שכמעט כל פעם ששואלים את השאלה הזאת אנשים בכל מדינות העולם, הם אומרים שהם יותר מאושרים מהממוצע, או יותר מאושרים מהאנשים אחרים. אם אתה צריך לקבוע כמה אתה מאושר וכמה נראה לך שאחרים מאושרים, אתה נוטה להגיד שאתה יותר מאושר. וזאת נטייה אנושית שעולה בכל מיני מחקרים. למשל, רוב האנשים חושבים שהם נהגים יותר טובים מהממוצע. עכשיו, סטטיסטית זה לא אפשרי, כי אתה לא יכול להיות יותר טוב מהממוצע, כי לא יכול להיות שכולם יותר טובים מהממוצע. בן אדם אחד יכול להיות יותר טוב מהממוצע, ולכן אנחנו עושים את השגיאה הזאת. אבל אם אתה שואל הרבה מאוד אנשים, אז הממוצע צריך להיות הממוצע. ובסופו של דבר זה לא ככה. ואותו דבר לגבי כמה אתה טוב בלתנות אהבים, כמה אתה חבר טוב, כל מיני שיפוטים אישיים כאלה. רוב האנשים תופסים את עצמם בצורה יותר טובה מהממוצעים. זו נטייה מעניינת. אגב, היא כנראה מעידה על איזשהו מצב של בריאות נפשית, כן? זה הממוצע, ככה אנחנו תופסים. אנחנו תופסים את עצמנו בצורה טובה, זה מצב טוב. אם אנחנו תופסים את עצמנו בצורה לא טובה, אנחנו הרבה פעמים פסיכולוגים מתייגים את זה כאיזושהי אינדיקציה אולי, כן, לאיזושהי בעיה שאנחנו כבר מתייגים אותה כבעיה קלינית. אם אתה חושב שאתה מאוד מאוד גרוע ביחס לכולם ואתה נוטה להיכשל ואתה כישלון בחיים, זה אחד מהסימפטומים או האינדיקציות למצב של דיכאון. אז המצב הרגיל הוא מצב שהוא גם לא לגמרי ריאליסטי מבחינה סטטיסטית, אבל אנחנו נוטים לחשוב בו שאנחנו יותר טובים מהממוצע. זה חשוב לנו, כי כשאנחנו באים להעריך בעצם מה משפיע על מידת העושר, אז יש כמה תיאוריות שהן כוללות את האלמנט הזה של ההשוואה. וזה אולי יכול להתחיל להסביר למה יש לנו את האנומליות האלה בתוך הנתונים. למשל, יכול להיות שאנשים הם יותר מאושרים ביחס לכסף שיש להם, כשהם יודעים שיש להם יותר מלאנשים אחרים. כלומר, זה לא הכסף האובייקטיבי שיש לך, אלא עצם זה שאתה, יש לך יותר משכן שלך. זה נקרא keeping up with the Joneses, התופעה הזאת. כלומר, איך אנחנו יכולים לשמור על אותה רמת חיים כמו הג'ונסס, השכנים, כן? החבר'ה ממול. הם קנו פתאום מכונית חדשה, והם עברו, הוסיפו ממד וחדר ומרפסת, ואנחנו לא. אז אנחנו כאילו קצת מרגישים ככה פחות טוב. אבל אנחנו צריכים להעלות את הרמה של החלק החומרי בחיים שלנו בשביל להשוות עצמנו אליהם.
ואנחנו עושים את זה, אני יודע שאני ככה מחייך, אבל אנחנו עושים את זה כל הזמן, כמעט באופן לא מודע, אנחנו מסתכלים על האנשים מסביבנו, ואיך הם מתלבשים, ואיזה חוגים הילדים הולכים, וכמה פעמים טסים לחול. כל מיני אינדיקציות כאלה, ואנחנו אומרים לעצמנו, אוקיי, כאילו, למה אנחנו לא ככה? ואם המצב הוא באמת שאנחנו לא יכולים, אז אולי אנחנו נרגיש גם קצת פחות מאושרים. אז יש עדויות שזה ככה. מה שמעלה גם שאלה יותר פרקטית, מה כדאי? מה כדאי, איך כדאי לארגן את החיים? האם כדאי לגור בבית צנוע בשכונת יוקרה, או בדירה מרווחת בשכונה פחות יוקרתית? ויכול להיות שדווקא לדחוף את עצמנו לתוך מקומות שבהם אנחנו מתקשים לעמוד בסטנדרטים של האנשים סביבנו, יוצר איזשהו מתח תודעתי, אפילו לא מודע, שבו אנחנו כל הזמן עוסקים בהשוואה, וההשוואה הזאת גורמת לנו להרגיש פחות טוב. אז זה ככה, אם תכף ניגע באמת בעצות למה מקדם אושר, אבל זה יכול להיות אחד מהדברים. דבר נוסף זה שלגבי דברים חומריים יש התרגלות. והתרגלות זה אומר שאנחנו, ברגע שיש לנו איזה חפץ חדש, טלפון, כן? טלפון מהדור הכי חדש, אז זה נורא נחמד ומלהיב ברגעים הראשונים, ואולי יום, יומיים, אולי שבועיים. לא יודע כמה זמן זה מחזיק, ואחרי כמה זמן זה פשוט הטלפון. פשוט התרגלנו, זה נהיה הסטנדרט החדש שלנו. ואולי היסטורית, כשמסתכלים על הנתונים האלה של העלייה ברמת החיים, פשוט התרגלנו, זה קורה במשך, לאורך שנים, זה לא קורה מיד. ולאורך שנים התרגלנו לאיזושהי רמת חיים, ועכשיו זה הסטנדרט. מי רוצה עכשיו להוריד חדר בבית, או לנסוע במכונית יותר ישנה, או לכבות איזשהו מזגן. למרות שפעם היינו בלי כל הדברים האלה וזה היה בסדר. אבל עכשיו לחזור אחורה זה כבר סבל. זה כבר נתפס כמשהו שלילי. אז יש איזו אי-סימטריה בין התקדמות לחזרה לאחור. ועכשיו אנחנו מגיעים לגרף הזה שכבר הראיתי לכם אותו קודם, והם הקיפו שם את אמריקה הלטינית. למה הקיפו אותה? אז קודם כל אתם רואים בנתונים עצמם, אמריקה הלטינית, ה-GDP שם הוא לא כל כך גבוה, הוא איפשהו באמצע, כן? זה לא עולם שלישי, זה לא מדינות אפריקה, שגם מדינות אפריקה לאט לאט יוצאות מהמצב הזה שנמצאות בו היום. אבל באמריקה הלטינית המצב הוא בינוני, פחות מאירופה, יותר מאסיה ואפריקה בממוצע. אבל תראו איפה הם ממוקמים ביחס לרמת העושר, שזה ציר ה-Y. הם גבוהים. ואז יש פה שאלה, למה דווקא המדינות האלה יחסית גבוהות? מה קורה שם? ואז חושבים שיש אולי משהו תרבותי. אנחנו לא יודעים בדיוק מה, אבל יש איזשהו משהו תרבותי שקשור לאורח החיים, לשפה, למוזיקה, כמו שנאמר. זה יכול להיות כל מיני דברים, היחסים הבין-אישיים. יכול להיות כל מיני דברים שקשורים פשוט לתרבות של אמריקה הלטינית, אם יש איזושהי תרבות שמאחדת את ארגנטינה, צ'ילה, מקסיקו גם, פרו, זה כל המדינות נמצאות שם, אני חושב שכמעט כולם פה. צ'ילה, אורוגוואי, פנמה, ארגנטינה, ברזיל. אז יש בתוך הנתונים, אי אפשר לזהות מרכיב אחד, זה אחד מהמסרים החשובים, מבחינת מדיניות גם. אנחנו מדברים פה על מדינות, אנחנו מדברים פה על ממוצעים. אי אפשר לזהות מרכיב אחד שהוא הגורם לאושר, אלא יש פה איזו סדרה של מרכיבים. אנחנו בתור מדענים, המדענים מנסים לבודד ולראות איזה מרכיבים יש ואיך אפשר גם להשפיע עליהם. ובשנים האחרונות אנחנו רואים עניין מחודש מבחינה מדינית, מבחינה של מדיניות ציבורית, בשאלה מה מוביל לאושר. מכיוון שהבינו שה-GDP לבדו לא מנבא את כל הסיפור. זה לא מספיק שהכלכלה שלנו תצמח ותצמח ותצמח, כי בארצות הברית הכלכלה צומחת וצומחת וצומחת, ושם יש לנו ירידה קטנה באושר. למה? תכף נחשוב גם על זה. אבל מכיוון שזה לא מספיק, אנחנו צריכים לחשוב מה כן קורה. אולי זה לא ה-GDP עצמו. אז חלק מהחוקרים מציעים, אולי זה כשה-GDP עולה, והכסף נכנס גם כמיסים למדינה, ומושקע בחזרה, למשל בבריאות יותר טובה, בחינוך יותר טוב, בפארקים יותר נקיים, בחופי ים יותר נוחים, זה מעלה את הרמת העושר של האוכלוסייה. ואם יש איזו מדינה שבה אמנם יש צמיחה, אבל הדברים האלה לא מגיעים לאוכלוסייה, זה יכול להיות או כתוצאה משחיתות מאוד גדולה, כמו שיש במדינות מסוימות, שממש הכסף נשאב לתוך
ככה לילדים של המדינאים ואולי לכמה קבוצות קטנות. ולא התכוונתי לישראל, כן? לא, יש מדינות שבהן זה חמור מאוד, כן? וזה יכול להיות במקומות אחרים שבהם האי שוויון מאוד גדול. אז כלומר, ההכנסה הממוצעת הולכת וגדלה, אבל אם מסתכלים למשל על הכלכלה האמריקאית, רוב הכסף מהצמיחה הלך לעשירון העליון. ואז תשעת העשירונים התחתונים, ובמיוחד העשירונים הנמוכים יותר, בעצם סבלו מירידה. המשכורות שלהם נתקעו, ויוקר המחיה עלה, ואיכות החיים שלהם ירדה. אז פערים הם גם בעיה. אז אם במקומות שיש פערים יותר קטנים, אנחנו רואים בדרך כלל דיווח על עושר ממוצע יותר גדול. ובמקומות אחרים זה לא קורה. אז יש סיבה לחשוב שדברים של מדיניות ציבורית ומדיניות כלכלית יכולים להשפיע על רמת העושר של האוכלוסייה, וזה לא רק מכמות הכסף שיש, אלא גם איך זה מתחלק ואיך זה מושקע ואיך אנחנו משתמשים בדברים האלה. אז הזכרנו את הסיפור של הרגשת החירות, ראינו שהיא מנבט במידת מה את רמת העושר, אבל לא במידה גדולה מספיק בשביל להגיד שזה הדבר היחידי שחשוב. דיברנו על עלייה ב-GDP, שיכולה, כמו שאמרתי, להוביל לשינויים חברתיים, ואז לעלייה בעושר, זה אחד המודלים שמציעים, אז צריך לחשוב מהם השינויים החברתיים האלה ש... טובים לנו. אולי אנחנו צריכים להיות יותר כמו אמריקה הלטינית באיזשהו מובן. אולי זה שינויים תרבותיים גם. והדבר השלישי זה אי הסימטריה בין עוני לאושר. וזה, יש איזה אי סימטריה מעניינת בפסיכולוגיה בין סבל להנאה. או שכמו שפסיכולוגים אומרים, אפקט חיובי ואפקט שלילי. אפקט זה מילה יפה לרגש, לטון הרגשי. יש לנו רגשות חיוביים, יש לנו רגשות שליליים, ויש לנו הנאה וסבל, אבל זה לא שיש ציר אחד שהוא מוביל מסבל להנאה, אלא כאילו יש שני צירים, יש ציר של הנאה וציר של סבל, והם משתנים בצורה שונה ומשפיעים בצורה שונה. איך אפשר להדגים את זה בצורה הכי טובה? כשאתה יורד בהכנסות ונכנס לאיזה איזה מקום שבו אתה נחשב אני, לא נחשב רק, אלא שאתה חסרים לך דברים בסיסיים בשביל לקיים את עצמך, זה גורם לסבל ומפחית בצורה דרמטית את רמת ההנאה. לעומת זאת, עלייה בהכנסות, החל מרף מסוים, לא מגדילה את ההנאה באותה פרופורציה. אם הייתי אני, ולא היה לי כסף לשלוח את הילדים שלי לגן ולקנות תרופות, ולצערנו אלה דברים שאנחנו מכירים וקיימים בישראל ובעולם בצורה יחסית נפוצה. הדבר הזה הוא אחת הסיבות לדיווח על אי עושר. ברגע שאני עולה מעל סף מסוים, הסף הזה שמאפשר לי לקנות את הדברים הבסיסיים שאני צריך בשביל לקיים את עצמי ואת הבריאות שלי ואת החינוך נגיד וכמה דברים כאלה, כאילו אוכל, אתם יודעים, מגורים, דברים בסיסיים. אז רמת העושר שלי מאוד עולה, אבל החל מהרמה הזאת ומעלה, זה כבר לא גרף כל כך תלול. יש שם גם יכול להיות שתהיה עוד עלייה, אז אני מחליף את האוטו ואני קונה אוטו יותר טוב, כן? אבל ההבדל בין בלי אוטו לאוטו הוא יותר גדול מההבדל בין אוטו לאוטו יותר מפואר. בסדר, אז בגלל זה אני כל הזמן אומר, אין אף דבר אחד בודד שמסביר. תכף, בסוף ההרצאה אני חושב שיהיה לך גם רעיון למה זה יכול להיות ככה. אז איזשהם חלק, הייתה הצעה פעם, היום היא כבר פחות נחשבת נכונה, אבל יש בה משהו, נגיד שיש איזה סף, והסף, לפחות בארצות הברית, בדולרים זה 75 אלף דולר בשנה הכנסה למשפחה, שהיא מהווה את ה... סף הזה שמתחתיו האושר, רמת האושר יורדת עם ירידה בהכנסות, אבל מעל זה רמת האושר לא ממש עולה עם העלייה בהכנסות. היום אנחנו יודעים, כמו שראיתי לכם קודם, זה לא לגמרי נכון, היא עדיין יכולה לעלות עם ההכנסות, אבל אולי לא במידה כל כך חזקה. אז
אז הזכרתי את האפקט של התרגלות, אני ככה מסכם כמה רעיונות בסיסיים פה. הנושא של התרגלות הוא מאוד חשוב, וחשוב שתכירו אותו, כי אנחנו מתרגלים בעיקר לחפצים. יש דברים שאנחנו לא מתרגלים אליהם. אם אתם גרים ליד אזור שיש בו רעש פתאומי, צפצופים של מכוניות, בומים, קדיחות, כל מיני דברים כאלה, אני עכשיו בונים, עושים לנו מין תמה כזה בבניין לידינו. רכבת, הרכבת הקלה. לדברים האלה לא כל כך מתרגלים. זה לא שאתה כאילו מפסיק לשמוע את הבומים או את הצפירות של המכונית. אז אם אתה צריך לבחור אם לגור ליד צומת סואן עם רמזורים שצופרים, או לגור בדירה יותר קטנה, אבל במקום שקט, אני אומר שלפי העיקרון הזה עדיף לגור בדירה קטנה במקום שקט. כי לצפצופים אתה לא תתרגל, אבל יש התרגלות לגודל הדירה. ואנשים, אתם יודעים, עם הזמן הדירות הולכות וגדלות. יותר חדרים, חדרים יותר גדולים. זה האמת שזה תלוי איפה בעולם. אבל אנחנו הולכים ומתרגלים לתנאים פיזיים יותר ויותר טובים. וההתרגלות הזאת לא משפיע, בגלל שיש את אפקט ההתרגלות, זה לא משפיע על רמת העושר. זה נכון גם למכוניות, לטלפונים, לכל מיני מוצרים מהסוג הזה. הדברים החומריים, יש אליהם התרגלות. כן, זה נושא אחד חשוב. Keep Young with the Joneses, דיברנו על זה, אז אפשר להדגיש עכשיו את הנושא הזה של השוואה. השוואה זה דבר פסיכולוגי, אז אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו עושים את זה באופן לא מודע, אבל אפשר להיות מודעים לזה. ואפשר לתפוס את עצמנו, אם יש קצת מיינדפולנס, פה אנחנו מכניסים קצת את הנושא הכללי של הקורס שלנו, האם אפשר לתפוס את עצמנו מתי אנחנו עושים את ההשוואה? האם זה טוב לנו? להרגיש את זה. אפשר לראות איך סבל יכול לעלות כתוצאה מההשוואה ולבחור לעזוב את ההשוואה. זה תהיה בעיניי הרמה הגבוהה ביותר של התמודדות עם הבעיה הזאת של Keeping Up with the Joneses. זה לדעת, להזיז את הנטייה לעשות השוואה. עכשיו, ככל שנזיז יותר את הנטייה הזאת לכל הכיוונים, ככה המוח שלנו יתרגל לאט לאט לעשות פחות מההשוואה הזאת. כי אם אנחנו משווים את עצמנו, נגיד, כלפי מטה, וזה גורם לנו להרגיש טוב, נכון? טוב, יש לי יותר, מכונית חדשה יותר מאשר לשכן, אני נוסע למקומות יותר אטרקטיביים בעולם מאשר החברים שלי. כביכול זה קצת עוזר להרגיש יותר טוב, אבל בשנייה אחת זה גם מתהפך. כי אם הנטייה הקוגניטיבית הזאת היא קיימת, אז היא לא תסתפק בהסתכלות למטה. נכון? כי אם אתה אומר, אני משווה את עצמי למישהו אחר, יש לי נגיד משכורת יותר גבוהה מהחבר שלי, זה יכול להשתנות. זה יכול להשתנות מאוד בקלות. וגם את אותו מנגנון קוגניטיבי, הוא יופעל על ידי זה שנראה טוב. יש שם מישהו שיש לו משכורת יותר גבוהה ממני. ובעצם כאילו המוח שלי לומד שמשכורת זה נורא חשוב. שהגובה המשכורת הוא נורא חשוב. ואני מתחיל להתאפס על זה. אבל אם אין נטייה כזאת, זה בכלל לא חשוב, וזה בכלל לא... נכון. אז זה עדיף כאסטרטגיה לאושר. שלא תהיה את הנטייה הזאת. ואם יש את הנטייה הזאת, אז להפחית אותה, להקטין אותה. להתאמן על זה. זה אני ראיתי את זה בצורה די ברורה כשהגרתי באנגליה, ושם יש חברת מאגרים, אז זה נורא שאלה למי אתה משווה את עצמך. כי כשאתה בא מהודו, או גם מישראל באיזושהי מידה, אתה בא ממקום שבו גרת בבקתה או בכפר, או באיזה מקום שיש חשמל רק 8 שעות ביום, או שאין חשמל בכלל, ושמים אין מים זורמים וכו'. ואתה בא לארץ עולם ראשון, וכל השירותים האלה נמצאים לך, ואתה יכול לגור בדירה קטנה בשכונה הכי גרועה. ואתה עדיין מרגיש טוב, למה? אתה משווה את עצמך מאיפה באת. אתה משווה את עצמך לאנשים שגדלת איתם, למשפחה שלך שנשארה מאחור, ואז אתה מספר להם כמה טוב לך. אתה מספר לעצמך כמה טוב לך. בן אדם אחר, אנגלי, שיעבור משכונה של מעמד ביניים לשכונה של מעמד working class ויגור בתנאים יותר מצומצמים, הוא ירגיש לא טוב.
הוא ישווה את עצמו לקבוצת ההתייחסות שלו. אז ההשוואה הזאת היא מאוד, יכולה להיות מאוד משמעותית, ואפשר לפתח קצת ערנות לזה, ואולי לבחור גם איך אנחנו מנהלים את עצמנו בתוך זה. אז רק לסכם את הנקודה הזאת, אם אתם כבר בתוך ההשוואה תדעו להשוות למקום הנכון, זה טוב לחשוב מה היה לפני 20 שנה, זה טוב לחשוב מה יש במקומות אחרים, ואז לראות כמה אנחנו ברי מזל ושיש לנו יותר. אבל הכי טוב, לא לעסוק בהשוואה בכלל. שאלה, כן. ההשוואה שאתה מדבר, היא גם מסוכנת לא רק בנושא של כסף, אלא גם בכל נושא חברתי. נגיד אדם רווק, נשוי, כל ההשוואות האלה, זאת אומרת, לראות את המצב שלך תמיד לטובה. כן, כל דבר שאנחנו, שכאילו תופשה לתפוס אותו כהישג. כי רווק ונשוי לכאורה, אלה דברים, קטגוריות שיכולות להיות ניטרליות, אבל ברגע שאנחנו אומרים נשוי יותר טוב מרווק, אנחנו עושים את ההשוואה ושמים הרבה משקל על הדבר שאין. וזה בהחלט פוגע, זה פוגע בסיפוק מהחיים. אז מה במקום חפצים? מה במקום תנאים בחיים? הלכו ובדקו, יש מחקר על זה. אמרו, אם אתה נותן לאנשים כסף, ואומר לחלק מהם לבזבז אותו על כל מיני גאדג'טים ודברים לבית, וכל מיני חפצים ותמונות ומה שזה לא יהיה, ואז לחצי האחר אתה אומר להם, בואו תבזבזו את הכסף, אותו סכום כסף, על חוויות. אפילו לצאת, לאכול איפשהו, ללכת עם חברים, לנסוע לחו"ל, לעשות איזו אטרקציה, לעשות איזה טיול, משהו שיהיה, ללמוד משהו, כן, ללכת לקונצרט, או ללכת ללמוד איזשהו משהו שאנחנו עושים בפועל, אלה שהוציאו את הכסף על חוויות, שיפרו את רמת העושר שלהם, בעוד שאלה שיוציאו את זה על חפצים, נשארו באותה רמת העושר. ואפשר להבין למה. זה אולי גם מהניסיון שלנו, אנחנו יודעים את זה ברמה מסוימת. קודם כל, יש משהו בחוויות שמתעצב אצלנו בזיכרון. אנחנו היינו בלונדון, בקיץ, גרנו ב-Airbnb. מכירים Airbnb? אתה נכנס לדירה של מישהו, שאתה משלם לו משהו, ואתה יכול לגור שם כמה ימים. ואבוי לנו, דירה הייתה נהדרת, נחמדה מאוד, אבוי לנו, הכיור נסתם, וזה הציף את המקלחת, והיה שם איזה עניין של מים, וכן, בעלת הבית ידעה מזה, וזה שלחה את האנשים שצריכים לטפל בזה, ויום שלם עבדו על זה, ואנחנו היינו שם, ולא היה לנו מים, והיינו צריכים לתאם בין כל העובדים האלה שבאו, לתקן, ועכשיו, אם אני נזכר עכשיו באמת בפרטים של זה, אם אני רוצה להיות עם יד על הלב, די לא נהניתי מזה כשזה קרה. אבל בדיעבד, זה סיפור די מצחיק. כאילו, זה סיפור בסדר כזה. כאילו, אתם יודעים, היינו בלונדון, מסתם הכיור, ואיזה צחוקים, והילדים יזכרו את זה, ואנחנו ניסע שוב ללונדון, וזה לא ימנע מאיתנו לחשוב שזאת הייתה חוויה בסך הכל חיובית. זה לא קלקל לנו את ה... חוויה הכללית של להיות שם. עכשיו, שלא נדבר על חוויות חיוביות, כן? הלכתי עם הבן שלי לאיזה מוזיאון, ובילינו את כל היום יחד, והיה לנו נורא כיף, וחווינו משהו ביחד, זאת הייתה חוויה חיובית, ואנחנו זוכרים אותה נהדר. אבל אפילו החוויות השליליות, אפילו שהיה מפחיד ברכבת הערים, ואפילו שנתקענו בשלג, ולא ידענו איך נצא, ובסוף יצאנו, כל מיני חוויות מהסוג הזה, אנחנו זוכרים אותם בסוף בצורה חיובית. אולי זה קשור לנטייה שלנו, כמו שאנחנו תופסים את עצמנו יותר טובים מהממוצע, אנחנו תופסים את החוויות שלנו כחוויות בסך הכל חיוביות לאורך זמן. אז... סליחה? כמו שאתם רואים, אני קצת לא במצב הכי בריאותי, הכי תקין. זה לא משפיע על רמת העושר כל כך. לא, מצב בריאותי יכול להשפיע, אבל שהוא ממושך, לא שהוא שפעת. אז ההיזכרות בחוויות שהן שליליות, אפילו שהן שליליות, כנראה לא משנה לאושר, אז חוויות עדיין זה טוב, כדאי לחוות חוויות, אפילו אם הן קצת מגוונות, נקרא לזה ככה. והדבר השני זה שחוויות, בניגוד לחפצים, מחברות אותנו אחד לשני. החוויה שעברנו בלונדון הייתה חוויה משפחתית. עשינו אותה ביחד, פגשנו גם עוד אנשים, והתחברנו איתם, ואנחנו נוטים לעשות את דברים כשאנחנו חווים משהו, אנחנו נוטים לעשות את זה ביחד עם עוד אנשים. אפילו חוג או משהו שאנחנו הולכים ללמוד, אפילו הרצאה בקתדרה, זו חוויה, ואנחנו בעצם פה ביחד, זו איזושהי חוויה משותפת. אפילו אם באנו לבד, והרבה מכם לא באתם לבד,
אז כבר יש לכם חוויה משותפת. אבל אפילו אם באתם לבד, אז יש פה, קורה פה איזושהי חוויה משותפת, כי אנחנו מדברים, אנחנו בקשר, ואולי תדברו אחרי זה אחד עם השני בחוץ. אז יותר מזה, כשאנחנו נפגשים אחרי זה עם אנשים אחרים, אנחנו יכולים לדבר על החוויות, זה יוצר קשר. והמוח שלנו הוא מאוד אוהב קשר. זה מסתבר ככה. כי אנחנו חיות חברתיות. אנחנו בני אדם לא יכולים לחיות לבד. חייבים להיות באיזושהי קהילה. יש כאלה כמונו שמעדיפים שהמינון של היחסים החברתיים יהיו יותר קטן. אז אנחנו אומרים, יש אינטרוברטים, כן? אז אנחנו לא רוצים 24 שעות להיות עם אנשים, אבל עדיין אנחנו צריכים קשר. כל הרעיונות האלה של אנשים שחיים בבידוד, זה מאוד קיצוני, זה מאוד נדיר, זה מאוד קשה. אפילו הנזירים שהולכים וחיים באיזה מערה, קודם כל יש להם קשר עם העולם, כי אנשים מביאים להם אוכל והם צריכים להתקיים איכשהו. אבל זה עכשיו אחד האתגרים הגדולים ביותר. זה לא הקושי הפיזי של מה הם כבר עושים, הם גם לא עושים הרבה, כן? הם עושים מדיטציה וקוראים ולומדים, זה יכול להיות נהדר, נכון? זה הבדידות, דבר קשה. אז חוויות חברתיות, חוויות שאנחנו עוברים, הן מחברות אותנו אחד לשני, והקשר החברתי הוא כנראה מאוד תורם לתחושת ה-well-being שלנו ולסיפוק שלנו בחיים. והדבר השלישי, שאנחנו נזכיר אותו גם בהמשך, זה מיומנות. כשאנחנו עושים משהו, וגם המוח שלנו נורא אוהב לעשות דברים, כי דרך זה לומדים. כשאנחנו יושבים באופן פסיבי, אנחנו לומדים פחות. אנחנו לומדים פחות מלקרוא ספר על משהו, מאשר ממש לעשות אותו. אז אנחנו יוצאים והולכים ללמוד, אפשר לקרוא ספר על אומנות, ספר על אומנות זה יכול להיות דבר מאוד מעניין. אבל זה לא כמו לעשות אומנות, זה לא כמו לקחת חומר ולהתחיל לעצב אותו ולצייר ולחשוב על צבעים ולהיות מעורב עם כל הגוף בעשייה. וזה בכלל אחד מהשיעורים האלה של העת האחרונה, אנחנו נזכרים שיש לנו גוף. בתרבות שלנו יש איזו היזכרות מחדש שהמהות האנושית שלנו היא לא נעצרת פה. זה לא רק רציונליות וחשיבה ורעיונות. יש ערך מאוד גדול לרציונליות, חשיבה ורעיונות, אבל למשל ההתנועות שלנו בעולם היא משמעותית. אנחנו פשוט, אפילו תזוזה, לזוז בעולם, אנחנו רואים את העולם בצורה תלת-ממדית, אנחנו חווים אותו. ובשביל החוויה הזאת אנחנו צריכים לנוע, אנחנו צריכים גוף. נכון, אז יכול להיות, יש מיומנות אינטלקטואלית גם. נכון, כן. אז חוויה היא, הייתי מכליל בתוך זה גם, כאילו, ללכת וללמוד. אם אנחנו ללמוד באוניברסיטה, אז אנחנו מעשירים את העולם שלנו, אנחנו חווים משהו, זה גם חברתי, זה גם אינטלקטואלי, אנחנו גם רוכשים מיומנויות של כתיבה, של קריאה, של הבנה. אז הדברים האלה, המוח, נגיד ככה, אני אוהב להגיד את זה, המוח שלנו אוהב את זה. הוא לא אוהב להיות פסיבי. הוא אוהב להיות אקטיבי, הוא נוצר בשביל להפעיל אותנו ובשביל ללמוד מהסביבה. וככל שאנחנו שמים את עצמנו בסיטואציות חדשות, אז יש לו אפשרות ללמוד. ככל שהסיטואציה היא יותר מוכרת, אז אין מה ללמוד. נכון? זה כאילו משעמם. אז אם אנחנו רק בתוך הסביבה של הבית שלנו, ואנחנו, זאת הסביבה, זאת הסביבה כל הזמן. המוח פשוט נרדם בעצם. לא, אין שום דבר שידליק אותו לפעילות. עכשיו, אני אומר את כל זה בידיעה שאני יודע שזה קשה, כי זה מאתגר, כי לא צריך לצאת, זה דורש מאמץ, זה דורש אנרגיה, אבל זה שווה את המאמץ, כי יש בסוף פרי לדבר הזה. וזה באמת אחד מהדברים שאנחנו בקליניקה, בצד הקליני, אנחנו מדברים, כשיש מצב רוח מאוד ירוד, אחד מהדברים הבסיסיים שאפשר לעשות זה לצאת החוצה. זה לצאת ולנסות לעשות משהו, אפילו הדבר הכי פשוט. משהו שאפשר להצליח בו. זה יכול להיות לטייל בחוץ, זה יכול להיות להכין חביתה, כן? יכול להיות לסדר את השולחן. כאילו משהו שיש בו מיומנות, שמוציא אותנו מהפסיביות. ולאט לאט המוח נהנה מזה, הוא לומד לאהוב את זה. זה הראיתי לכם, לא? זה הגרף שמראה את ההשוואה של אנשים במדינות שונות ביחס לכמה הם יותר מאושרים מהממוצע.
אם כולם היו מאושרים כמו הממוצע, ככה הם היו מדווחים על עצמם, אז היינו רואים קו אדום, את הקו האדום הזה, ככה היו כולם מסתדרים פה באמצע. אבל אתם רואים שכולם מתרכזים שם, זה אומר שהם יותר, תופסים את עצמם יותר מאושרים מאחרים, ויש, זה מעניין לראות שיש הבדל אפילו שם, בתוך המדינות, הכי, הכי תחתונה שם זה, זה קוריאה הדרומית. דרום קוריאה, אנשים שם תופסים את עצמם כמאושרים, והם חושבים שכל השאר ממש לא מאושרים. תופעה מעניינת, לא יודע למה. בנורווגיה זה ההפך, כאילו הם הכי קרובים, הכי קרובים, ככל שאתה יותר קרוב לאמצע, אתה כאילו יותר בהלימה למצב האמיתי. ישראל לא מופיעה שם על הגרף, אז אני לא יודע, לא יודע להגיד על זה הרבה. טוב, איך אנחנו עם הזמן? אוקיי. ב-2011 פתחתי את העיתון. לא זוכר, יכול להיות שזה היה עיתון אמיתי. אני כבר אין לי כזה דבר, עיתון אמיתי. אולי זה היה באינטרנט. וקראתי את דיווח על דוח העושר העולמי. זה סקר שיוצא פעם בשנה וסוקר את הרבה מאוד מדינות, 155 מדינות בעולם, ומנסה לדרג אותם וללמוד משהו על מידת העושר של האנשים בכל העולם. אז מכון גלופ, שהוא עושה את הסקרים האלה, פרסם את התוצאות של מחקר שנעשה לאורך מספר שנים, והישראלים ודאי הופתעו, ככה כתוב במאמר, לשמוע שישראל דורגה במקום התשיעי המאושר אחרי קנדה ולפני שוויץ. 62% מהנשאלים העידו שהם מאושרים, 36% העידו שהם לא מאושרים ולא אומללים, ו3% העידו שהם אומללים. על ששת המקומות הראשונים הגיעו דנמרק, פינלנד, נורווגיה, שוודיה, הולנד וניו זילנד. אחרי זה יש לנו את קוסטה ריקה שהפתיע. ארצות הברית במקום ה-15, זה אומר שישראל כמה וכמה דרגות מעליה. ואני קורא את זה, תשימו לב לתאריך שאני קורא את זה. נכון? תאריך יפה. מה קרה ב-2011, מי זוכר? אוקיי, הייתה מחאה חברתית. עשרות... התאומים. התאומים אני לא יודע, לא קשור התאומים. המחאה החברתית, זה מה שלי קפץ בראש. זה היה ממש אחרי המחאה החברתית. עשרות, מאות אלפי אנשים יצאו הרחבות וסיפרו כמה רע להם וכמה איכות החיים פה גרועה ושהם רוצים לקנות קוטג' בברלין. כן, אבל המצב לא נהיה גרוע ב-2011. המצב היה גרוע עד 2011 ואז התפוצץ. זאת אומרת, איך זה יכול להיות שלאורך כל השנים האלה, הישראלים מספרים לסוקרים שכל כך טוב פה? אני חשבתי שיש שם משהו מוזר, וזה גרם לי ללכת ולהסתכל על הנתונים. אז אני לא מאמין לכל מה שכתוב בעיתון. מה? נכון, זה ממשיך. בדיוק, אז זה... המקומות הגבוהים האלה ממשיכים, זה לא טעות. זה לא ששיקרו בעיתון. אבל רציתי להבין מה קורה, איך זה יכול להיות? שמצד אחד אנשים מתלוננים, ומצד אחד הם אומרים שהם מאושרים. בשביל זה, מה שקרה זה שגיליתי שבסקרים האלה יש כמה שאלות. השאלה שעד עכשיו בעצם שדיברנו על עושר, הסתכלנו רק על שאלה אחת. וזאת השאלה, עד כמה אתה מרוצה מהחיים, וככה השאלה מנוסחת בסקר. יש סולם מ-0 עד 10, שה-0 אומר שזה החיים הכי גרועים שיכולים להיות, ו-10 זה החיים הטובים שיכולים להיות. ואתה צריך לדרג את עצמך על הסולם הזה ביחס לחיים שלך היום. היום זה לא היום ביום שישי בבוקר, אלא בשנה האחרונה, בתקופה האחרונה. ואנשים מדרגים. בשאלה הזאת, ישראלים מדרגים מאוד גבוה. אתם מרגישים מזדהים? כאילו אני שואל אתכם אם אתם מאושרים, הייתם אולי שמים מספר גבוה? יכול להיות. אם אתם מייצגים את האוכלוסייה. אז לקחים את התוצאות של הסקר הזה, ושמים את המספרים, ואני הלכתי לנתונים וסידרתי לכם את זה על גרף כזה, ואתם רואים שישראל זה שם, זה החץ האדום. היא נמצאת שם ממש בסירייה הפותחת, אחד במקום 11, מקום 16, זה לא חשוב, כאילו, בדיוק המקומות האלה הם לא אומרים הרבה,
וביחס לשאר מדינות העולם, אתם רואים מה קורה. ושם למטה בסוף מדינות שאנשים אומרים שהחיים שלהם לא טובים. הייתי, גינאה, תימן, אוקראינה. עין, אתם רואים את ישראל בתוך הקונטקסט של מי פינלנד, שקיבלה את הציון הכי גבוה, נורווגיה, דנמרק, הולנד, אייסלנד, שוויץ וכולי. זה ישראל, זה באחד מהמחקרים, זה כל ש... וקוסטה ריקה, הנה. היא באמריקה הלטינית. אבל מסתבר שבשאלון, זה לא שאלון, זה רעיון ממש, שמראיינים אנשים, הם שואלים עוד שאלה. הם שואלים על מה שנקרא אפקט חיובי וגם על אפקט שלילי, זה האפקט חיובי, שאלה שאלות ספציפיות על החוויות של אנשים. והשאלה הזאת מכוונת למה קרה אתמול. אתם יכולים לשאול את עצמכם, האם אתמול הרגשתם שנחתם מספיק? או שעבדתם הרבה? האם התנהגו אליך בכבוד אתמול? האם צחקת, חייכת הרבה אתמול? האם למדת או עשית משהו מעניין אתמול? האם הרגשת הנאה במשך פרק זמן משמעותי, במשך רוב היום אתמול? והתשובות על השאלות האלה, הן נמצאות לא בקורלציה, לא בהתאמה, לתשובות על השאלות האחרות, על השאלה הקודמת. וזה ממצא מאוד מעניין. לא, בכל העולם. כלומר, יש אי הלימה בין כמה שבן אדם אומר שהוא חווה חוויות חיוביות, מהסוג הזה, אתם יכולים להסכים איתי שאלה חוויות שיכולות לתת אינדיקציה על מידה מסוימת של עושר, נכון? סיפוק מהחיים, זה נראה כמו חיים טובים, חיים שאתה מחייך ולומד ונח ומכבדים אותך וכו'. ובכל זאת, זה נמצא לא באלימה לשאלה הכללית הזאת, האם אני מרוצה מהחיים. והחוקרים חלוקים על זה, בסופו של דבר בדוחות העושר, בחרו במדד הזה, וכל הסטטיסטיקה שראיתם קודם מבוססת על המדד הקודם, על המדד הזה של הסיפוק מהחיים. אבל למשל דניאל קהנמן, זוכה פרס נובל הישראלי, שהוא זוכה פרס נובל בכלכלה, הוא חושב שאנחנו מזניחים את זה, שצריך להתייחס לזה. כי זה מה שבונה את החיים שלנו יום אחרי יום, שעה אחרי שעה. זה החוויות שלנו. ולא רק התפיסה שלנו. אבל אנחנו למשל נחדים ונעימים, הרי זה כל העושר. אוקיי, יכול להיות, כן. אז זה לא נתפס בשאלון, השאלה על יחסים משפחתיים, אבל... אני שמח שזה מעורר אתכם לזה, כי יש פה באמת איזושהי סוגיה אמיתית. ואני, כשכתבתי לזה בפעם הראשונה, קראתי לזה בצורה די בוטה. השאלה הראשונה על כמה אתה מאושר, היא סוג של פנטזיה, היא סוג של סיפור. אתה מבקש מאנשים לדבר על איזשהו סיפור שקשור לאושר. כמה אתה מאושר? זה לא מעוגן בשום דבר ספציפי. עכשיו, יכול להיות שזה מספיק. אנחנו רואים, אם בן אדם אומר שהוא מאושר, אז הוא מאושר, מה יש לי להתווכח? אבל פה יש איזשהו ויכוח. זאת אומרת, בן אדם יכול להגיד שהוא מאושר, ואז אתה שואל אותו, נחת מספיק אתמול? לא. וכיבדו אותך, אתה מרגיש שהם מכבדים אותך? לא. ואתה לומד, דיברת דברים חדשים? לא. אז כאילו, ממה אתה מאושר, כן? אז בסדר, זו שאלה פתוחה, כן? אני לא רק מביא את זה כביקורת, אבל אני אומר... אז צריך לבדוק, כאילו, על מה זה יושב העושר הזה? האם זה סיפור שאנחנו ממציאים לעצמנו? ברמה מסוימת, אנחנו נגיד, ישראלים מספרים לעצמם שנורא טוב להם בזמן שלא טוב להם. הם יוצאים ברחובות ומפגינים שירה פה ויש יוקר מחיה ונורא וצריך לרדת לברלין, וכששואלים, אתה אומר, לא, הכל טוב. זו שאלה. אז עכשיו, מה עשיתי? הלכתי, הסתכלתי, אמרתי, בוא נסתכל על השאלון הזה. כי עוד לא אמרתי לכם את התשובה. איפה ישראל מדורגת בשאלון הזה? עשו מדרג של כל מדינות העולם בשאלון הזה. איפה ישראל יוצאת? תנו ניחוש. איפה? איזה מספר? בין 155 מדינות. 50. 20. 110. נעשה הצבעה, 150. התשובה היא 113.
הנה כל המדינות שם ישראל. במדד הזה. זה המדד הזה, של השאלון הזה, של השאלון של הפרס, של מה עשית אתמול. נמוך, נמוך. אז אני הגבתי כמוכם. אני הגבתי כמוכם, זה הפיל אותי, אמרתי, זה משונה, כן? ואז הלכתי ואמרתי, אני אסתכל, בוא נסתכל, מי החברים שלנו במדד שם? איזה מדינות חברות שלנו ב... אז הנה ישראל, בתוך חברת המדינות שיש להם ציון דומה, נפאל, ליבריה, רוסיה, סלובניה, בולגריה, טורמקליסטן, מקדוניה וכו'. זה מוזר, אני מודה שזה מוזר. אמנם החוקרים אמרו שזה מדד שהם לא אוהבים להתייחס אליו, הם משתמשים במדד האחר. חשבתי שיש פה איזה עניין. מה שהלכתי ועשיתי זה גם ניסיתי להשוות, אמרתי, בוא נראה את הפער. אנחנו לא המדינה היחידה שיש פער בין שני המדדים. בוא נראה מה גודל הפער. אפשר לראות לכל מדינה אם יש פער קטן. יש מדינות עם פער קטן, נגיד נורווגיה, מאושרים גם ככה וגם ככה. ויש מדינות שיש פער, גם לכיוון השני, אגב, יש מדינות שאנשים אומרים, לא, אנחנו לא כל כך מאושרים באופן כללי, אבל ששואלים אותם על הדברים הספציפיים, הם אומרים, כן, כן, סבבה, אתמול היה סבבה, ככה וככה וככה. אז עשיתי מין גרף כזה לחלק מהמדינות. שם בקצה, זה ישראל. כלומר, הפער הכי גדול לכיוון הזה הוא אצל ישראל. אז ישראל, יש פה משהו מיוחד. יש פה איזה משהו מיוחד, אני לא יודע להסביר אותו, אני מביא לכם את זה, אולי מישהו מכם ידע להסביר אותו פעם. יש פער מאוד גדול בין המדד הכללי למדד הספציפי. כן, אנחנו מיוחדים, בכל מיני דברים אנחנו מיוחדים, אז... כן. יכול להיות שזה קשור לסיפור הישראלי, יש לנו איזה סיפור שאנחנו ככה מחזיקים אותו טוב, אנחנו גאים בו, אנחנו שמחים בישראליות שלנו ובלאומיות שלנו ובמדינה, ואנחנו גאים בה ובהתפתחות שלה, ויכול להיות שזה משפיע. אני לא אומר את זה בביקורתיות, אני אומר, יש פה משהו מעניין. ואני לא רוצה לנסות לפתור אותו עכשיו, כי אנחנו לא נפתור אותו עכשיו, אני רק מביא את זה כ... יש לכם עכשיו חומר פה לשיחות סלון לחודשיים. אני מציג, נכון, אני מציג לכם נתונים נוספים, זה לא שהנתונים האלה לא נכונים, הם נכונים, הם אמיתיים, ישראלים באמת אומרים שהם מאושרים, אבל אם היו שואלים שאלות קצת אחרות, היינו מקבלים תשובות גם קצת אחרות. אז אפשר לתפוח לעצמנו על השכם מצד אחד, ומצד שני אגיד, אוקיי, בוא נבדוק גם את הדברים שאפשר לשפר. כי אולי אפשר לעשות משהו בשביל לשפר את הדברים שהם פחות טובים. אוקיי. מה עם מדד המשיכה? אני בעצם אגיע לרוב הדברים שאני חושב שאתם שואלים, הם מגיעים. זה ככה בנוי לתוך ההרצאה, אז זה גם יגיע. אז בואו נדבר קצת על מדע האושר. כי עכשיו, עד עכשיו דיברתי איתכם, דיברנו הרבה זמן, על מדיניות, על סטטיסטיקות, על רמת החברה הכללית, ועכשיו אני רוצה בכל זאת שיהיה לכם גם דברים קונקרטיים, מה אני יכול לעשות עם החיים שלי, כי אנחנו הרבה פעמים מתעניינים גם בזה באופן לא מפתיע. אז קודם כל, רק מילה אחת על מדע העושר עצמו, זה תחום שקוראים לו לפעמים פסיכולוגיה חיובית, שהתפתח בשניים, שלושה עשורים האחרונים, בתוך פסיכולוגיה. מתוך השאלה, תראו, פסיכולוגיה מתחילת המאה ה-20 שאלה מה לא בסדר ואיך אפשר לתקן את זה. זה המודל של, בעצם המודל הרפואי של פסיכולוגיה, שאמר, יש מחלות, אנשים סובלים, אנשים נוירוטיים, אנשים עם כל מיני צרות שאני בטוח שאתם מכירים, מצב רוח, דאגות, חרדה, בעיות, פוסט-טראומה, כן, הרבה דברים, גם קשים וגם יומיומיים יותר. איך אנחנו יכולים לעזור לאנשים לעבור מסבל גדול, יש פסיכולוגים שאומרים לסבל קטן, או מסבל גדול למצב נורמלי, למצב רגיל. באו פסיכולוגים באיזשהו שלב אמרו, רגע, למה אנחנו מסתפקים במעבר הזה מסבל להכל בסדר, כשאנחנו יכולים גם לחשוב מה גורם לעבור מהבסדר
לממש בסדר, לאושר, לשמחה, לסיפוק, לצמיחה, לכל הדברים האלה. ולמה אנחנו מתמקדים רק באנשים שממש סובלים, כשיש הרבה אנשים שהם לא ממש סובלים, אבל אולי יש איזשהו סבל קטן בחיים, ואפשר לחשוב על צמיחה ועל התפתחות ועל, ועל התקדמות של הפסיכולוגיה האנושית קדימה. אז זה הפסיכולוגיה החיובית. הלכה ושאלה, בואו נבדוק איזה דברים תומכים באושר. הם היו צריכים לנסח, אבל חלק מהוויכוחים האלה שהראיתי לכם עד עכשיו, זה השאלה בכלל מה זה אושר. אבל נניח שאנחנו מבינים אפילו בצורה אינטואיטיבית, ויודעים לשאול אנשים על זה, אז אחד הדברים שהתגלו, וזה אחד מהמחקרים שאני מאוד אוהב, כי הוא מחקר כל כך אלגנטי, פשוט, עם אפשרות יישום כל כך טובה, מחקר על הכרת תודה. אני אתן לכם עכשיו משימה, אני ממש שיעורי בית בשבילכם, תיקחו את זה איתכם. בואו נחשוב על חמישה דברים שעליהם אפשר להכיר תודה, שקרו היום. לא באופן כללי, היום. איזה דברים אפשר להכיר עליהם תודה היום? והיום זה רק, אנחנו רק ב-12, עכשיו 12 וחצי. עוד לא נגמר היום. בדרך כלל כשאני נותן את התרגיל הזה לאנשים, הרבה פעמים התגובה מיידית זה, אוקיי, כאילו, אין לי חמישה דברים שאני יכול עכשיו לעלות בשליפה. זה דורש קצת מאמץ. זה דורש קצת לחשוב על מה אנחנו באמת מכירים תודה. ואם משקיעים בזה את הזמן, פתאום עולים דברים ואפשר לרשום. וצריך לרשום את זה, בתרגיל צריך לרשום. ואפשר לנהל יומן כזה בסוף היום, כל יום בערב, לרשום חמישה דברים עליהם אני מכיר תודה, שהתרחשו היום. דיברתי איתכם על המחקר. במחקר נתנו לאנשים, חילקו אותם לשלוש קבוצות. קבוצה אחת ביקשו ממנה לעשות את המשימה הזאת, קבוצה אחת ביקשו ממנה לחשוב על חמישה דברים שהצבנו אותי היום. אתם מכירים את התיאוריה, יש תיאוריה כזאת שאומרת לפרוק, נכון? לשחרר, לאבד, כן? קראו לי דברים לא נעימים היום, אני אכתוב אותם, אני אאבד אותם, אני... אולי זה עוזר לאיכות החיים. זה מחקר, לא ידעו עוד מה התשובה. ולקבוצה השלישית אמרו, תחשבו על חמישה דברים ניטרליים שקרו היום. כאילו, סתם הייתי בחנות משקפיים, או אכלתי סנדוויץ', כאילו משהו שהוא לא, אין לו משמעות לכאן או לכאן. האנשים שמילאו את הרשימה של הדברים שהם מכירים תודה עליהם, דיווחו באופן עקבי ומובהק סטטיסטית על מצב רוח יותר טוב, על תקווה יותר גבוהה, כלומר, על ציפייה יותר טובה לגבי מה שהולך להיות בשבועיים הקרובים, מאשר שתי הקבוצות האחרות, והקבוצה הזאת שרשמה את הדברים השליליים הייתה בצד השני. הם דיווחו על מצב רוח יותר גרוע ועל ייאוש יותר גדול מהעתיד. אז הנה לכם תרגיל מאוד פשוט שיכול לעזור לשנות את מצב הרוח ואת ה-well-being שלנו. דעתי זה אחד התרומות הגדולות של המחקר בפסיכולוגיה חיובית לחברה שלנו. ואני מוצא את זה מאוד מפתיע שאנחנו, זה משהו כל כך פשוט, אפשר לעשות אותו, וממש מרגישים כתוצאה מזה משהו. פתאום אנחנו משקיעים משאבי זיכרון במה שטוב, במה שכבר טוב. כי אחת הבעיות שלנו זה שאנחנו משקיעים באופן אוטומטי משאבי זיכרון במה שלא טוב. זה נקרא negativity bias. נטייה, הטייה, לראות את מה שלא בסדר. וזו הטייה טבעית, היא כנראה אנושית, היא כנראה אוניברסלית. אפשר להבין למה היא, כי כאילו אם אנחנו רואים את מה שלא בסדר, אפשר לפתור אותו, כאילו אפשר להתמודד איתו וכו'. אבל זה גורם לנו להיות צרים עם הקשב ולהתמקד בדברים שלא טובים, וזה משפיע על המצב רוח. אתם יודעים שהאבולוציה היא לא כל כך אכפת לה מהמצב רוח שלנו. אכפת לה מהשרידות, אכפת לה מההתמודדות. מצב רוח פחות אכפת לה, אז אנחנו צריכים להשקיע בעצמנו קצת שם האנרגיה בשביל לעשות את השיפור. אז זה תרגיל ממש טוב בשביל לשנות את הנגטיביטי בייס. שמעתי ברדיו בדרך לפה שפייסבוק הולכים לשנות באופן דרמטי את מבנה האתר והרשת כדי לאפשר לאנשים לעשות קשרים יותר עמוקים ומשמעותיים אחד עם השני. זה מה שמרק צוקרברג החליט. אנחנו נראה את זה בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, בחשבון הפייסבוק שלנו.
עשו מחקר על רשתות חברתיות, לא רק פייסבוק, לא פייסבוק, אלא רשתות אמיתיות. יש לנו רשתות חברתיות, החברים שאנחנו מסתובבים איתם. וגילו שרמת העושר נמצאת בהתאמה למספר הקשרים העמוקים שיש לנו עם אנשים. לא המספר חשוב, אלא העומק. עכשיו, פייסבוק כמובן יוצר בדיוק את הדבר ההפוך, כי הוא גורם לך להיות בקשר שטחי עם הרבה אנשים. וזה לא נחשב רשת חברתית טובה לבנייה של עושר. מה שאתה צריך זה כמה חברים טובים. כמה אנשים, אפילו אחד או שניים, שאתה יכול לעשות איתם שיחה עמוקה. אגב, זה לא צריך להיות חברים, זה יכול להיות בני משפחה, זה יכול להיות משהו שקשור לרשת החברתית שלך. וגילו שזה לא, גם לא מפתיע אותו, אנחנו יודעים את זה בעצם מההתנסות שלנו בעולם. בדידות, ניתוק חברתי, זה מתכון להפחתה באושר. אז מבחינת השקעה של הזמן שלנו ושל האנרגיה שלנו וגם של הכסף שלנו, להשקיע בטיפוח הרשתות החברתיות לעומק, זאת תהיה השקעה טובה. אז זה עוד אחד מהגורמים שהמדע אומר לנו שעוזרים לטיפוח של עושר. הדבר השלישי הוא קשר למשהו משמעותי. אנשים שיש להם משמעות בחיים, זה שוב המונח המופשט הזה, נכון, מה זה משמעות? איך אפשר לדעת אם יש משמעות או אין משמעות? אז לא מדובר על זה שאנחנו יודעים מה משמעות החיים, אלא שאנחנו קמים בבוקר ויש לנו משהו שבשבילו אנחנו יכולים לפעול. והרבה פעמים הדבר הזה, הניסוח הכי טוב שאני מצאתי לזה, זה לעשות משהו שהוא לא רק בשביל עצמי. שיש משהו בעולם, איזושהי מטרה או התארגנות או משימה, שהיא לא רק עליי. נכון, זה משפיע על הבריאות. הבריאות ו-well-being הולכים ממש ביחד. אז אנשים שחברים בארגונים דתיים, אנשים שמתנדבים בכל מיני ארגונים התנדבותיים, אנשים, בגלל זה גם אני חושב שאנשים שיש להם משפחה, וכמו שמישהו זרק פה נכדים או משהו, כאילו יש לנו איזושהי משמעות, יש לנו בשביל מה לפעול. וזה לא רק כאילו איך אני אקום ואדאג לעצמי הבוקר. הדבר הזה תורם לאושר. אז שוב, אם אנחנו שואלים גם חברתית, איזה מבנים כדאי לנו לטפח, כדאי לנו לטפח מבנים שיוצרים משמעות. ומשמעות זה יכול להיות גם משמעות אינטלקטואלית. אנחנו באים ללמוד, זה יוצר משמעות, אנחנו מאמינים באיזושהי דרך, באיזושהי אג'נדה, ואנחנו מתקבצים עם עוד אנשים לעשות את זה, ואנחנו חורגים מהאינטרסים הקטנים שלנו. אז זה הקשר למשהו משמעותי. והמחקרים הם בדרך כלל מחקרים מאוד פשוטים, הם אומרים, בוא ניקח קבוצה של אנשים באותו גיל, באותה מצב בריאות, באותו, כאילו אותם נתונים, חלק מתנדבים בקהילה וחלק לא, ורואים את ההבדלים. ויש הרבה מסגרות כאלה, אני לא יודע איך זה בארץ כל כך, אבל יש מסגרות של התנדבות. הדבר הרביעי, ותשימו לב ששמתי אותו רביעי, כי בשביל הרבה אנשים הוא יכול להיות הדבר הראשון. שואלים, נכון, מה גורם לאושר הנאה? כיף, כאילו, דברים של כיף. אני לא חושב שזה הדבר הראשון, גם המחקרים מראים ש... מה שנקרא אושר הדוני, זה המונח להנאה, המונח הפסיכולוגי, הוא לא בלתי חשוב בכלל, אבל הוא לא הדבר היחידי והכי חשוב. אבל כן יש לו משמעות. ואם צריך להגדיר מה זה הנאה ומה זה כיף, ומה זה, איך אפשר להגדיר את זה, אני חושב שלהסתכל על... הנאה של החושים. החושים שלנו נהנים מכל מיני דברים. אנחנו אוכלים אוכל טעים, אז יש לנו הנאה בחוש הטעם. אנחנו מריחים ריחות נעימים, או אנחנו עושים מסאז', אז הגוף נהנה. ויש כמה סביבות שתומכות יותר בהנאה, וסביבות שתומכות פחות בהנאה. זה אתם בטח יודעים מהניסיון שלכם. מסתבר ששהייה בטבע מפעילה את החושים באיזושהי צורה, כנראה בגלל המורכבות של הטבע ושאנחנו בסך הכל בנויים בשביל לתפוס אלמנטים כאלה של העולם הטבעי, אז המוח שלנו אוהב את זה. וזה נעים לנו להיות בסביבה שיש בה ירק ומים, אבל גם במדבר, כן? שמש, אדמה, האלמנטים השונים מסביבנו. שהייה בטבע נחשבת לאחד הדברים שהמחקרים מראים שמאוד תורמת להנאה. ואם היא תורמת להנאה, היא תורמת גם
לסיפוק ותחושה של well-being בעולם. יש מחקרים הפוכים שמראים למשל שצפייה בחדשות מורידה את מצב הרוח. וזה עשו ממש מחקרים וניסו לעשות, זה במיוחד הצפייה בחדשות, זה לא שזה החדשות עצמן, כמו שזה התוכן של החדשות. כי ערכו, לקחו סרטוני חדשות וערכו לתוכם תכנים חיוביים ותכנים שליליים, וראו שבאמת התכנים השליליים משפיעים על המצב רוח של אנשים ועל ה-well-being שלהם. שזה כמובן מה שהחדשות עושות, הן מביאות לנו את כל הדברים הדרמטיים והלא נעימים. כן, אנחנו צריכים, אני לא הייתי אומר שכל התרבות, כי יש דברים בתרבות, אני חושב שאומנות ומוזיקה וכל מיני דברים, לפני שהייתם פה, היה פה סדרה על מוזיקה, אני חושב שהדברים האלה הם יכולים להיות הנאה חושית, אבל כן, בתרבות הצריכה יש הרבה אלמנטים שכדאי לזהות אותם, כמו התכנים השליליים שמגיעים מהמדיה. אני לא יודע, אני כשאני מסתכל על עצמי ואני משתמש בפייסבוק, עוד לא יצא לי כמעט שהייתי בפייסבוק, וסיימתי שעה בפייסבוק, אמרתי, איזה יופי, אני מרגיש נהדר, כאילו, מסופק, רענן. זה לא, פשוט לא קורה. אבל זה קורה כשאני הולך לשחות, או שאני יוצא, הולך לים, או שאני יוצא לחורשה. זה כן קורה. אז אנחנו יכולים להיות גם לבדוק בעצמנו, להיות החוקרים של עצמנו, ולמצוא את הדברים האלה בצורה כזאת. הדבר החמישי שהמחקר מראה, זה מיומנות. כמו שאמרתי קודם, המוח אוהב ללמוד. וכשאנחנו מפעילים משהו, שאנחנו עושים משהו, ואנחנו רואים את ההצלחה של מה שאנחנו עושים, אנחנו מרגישים סיפוק, וזה תורם ל-well-being. מיומנות זה מילה מאוד כללית. כל דבר כמעט יכול להיות, לא כל דבר, אבל המון דברים יכולים להיות תחת הקטגוריה של מיומנות. זה יכול להיות לנגן בכלי נגינה, זה יכול להיות לעבוד בגינה, זה יכול להיות לכתוב שיר, זה יכול להכין, חביתה, או להכין ארוחה, או צ'ונט, או מה שאתם אוהבים. זה יכול להיות לטפל במישהו, זה יכול להיות לעזור, לייעץ למישהו. האפשרויות הן מאוד מאוד גדולות. זה יותר בעניין של אקטיביות מול פסיביות שהזכרתי קודם. והדבר האחרון זה שהתודעה, אם נהפוך את המשפט הזה, התודעה שממוקדת במה שהיא עושה עכשיו, היא תודעה יותר מאושרת. תודעה שממוקדת במה שקורה עכשיו, היא תודעה יותר מאושרת. מסתבר. אני אסביר. בדיוק, זה החלק של המיינדפולנס נכנס פה, אבל לפני המיינדפולנס אני אראה לכם מחקר שניסה לבדוק את זה. כן? אני משאיר את זה רגע. אז קבוצה של חוקרים, ברגע שיצאו האייפונים הראשונים והיה אפשר להוריד אפליקציות, זה היה חידוש גדול. יש לזה יתרון מחקרי מאוד גדול, כי אתה יכול פתאום לתת להמון המון המון אנשים איזו אפליקציה, ודרך האפליקציה אתה יכול לשאול אותם שאלות ויכול לבדוק כל מיני דברים, פתאום יש לך אוכלוסייה של אלפי אנשים שאתה יכול להכניס למחקר שלך. וזה מה שהם עשו, הם חילקו לאנשים אפליקציה, והאפליקציה הזאת הייתה שואלת אותם בזמנים רנדומליים כל מיני שאלות. השאלות היו, קודם כל, מה אתה עושה עכשיו? היה רשימה של הרבה דברים שאתה יכול לעשות, אני עובד, אני ישן, אני לומד, אני רואה טלוויזיה, אני עובד על המחשב וכו', אני רוחץ כלים, כל מיני אפשרויות. ואז שאלו, השאלה השנייה הייתה, כמה אתה מרוצה עכשיו, כמה אתה מאושר מ-1 עד 10? זו השאלה הכללית הזאת, אבל היא כרגע ספציפית לכאן ועכשיו. כמה אתה, מה אתה מדווח על מידת האושר שלך? והשאלה השלישית הייתה קשורה למחשבות. האם, קודם כל, האם המחשבות שלך הן כרגע עם מה שאתה עושה, או שאתה חושב על משהו אחר? ואם אתה חושב על משהו אחר, האם אתה חושב על משהו שלילי, משהו ניטרלי, או משהו חיובי? כלומר, האם אתה, נניח, ניקח דוגמה, אני יושב, ואני חותך עגבניה לסלט, האפליקציה מתקשרת, אני מתחיל לענות על השאלות, את שואל אותי, על מה אתה חושב? אני חותך את הסלט, אני יכול להגיד שעל זה אני חושב, כאילו אני ממוקד במה שאני עושה, או לא, אני חושב על הרצאה שאני נותן בקתדרה מחר,
האם המחשבה שלך היא חיובית? אני אומר, כן. או היא ניטרלית, או שהיא שלילית. יכול להיות שאני מפחד מהרצאה, אז אני אגיד שזה שלילי, המחשבה. וזהו, שאל אותי כמה שאלות, ועכשיו אלפי אנשים, 5,000 ומשהו איש ענו על הדבר הזה, אז הצטבר המון המון מידע. ואת המידע הזה הם סדרו. אז מה שאתם רואים פה זה, למעלה זה המשימות השונות שאנשים עשו, והציר הזה הוא הציר של מידת העושר. אז בעיגולים הקטנים שם יש לכם פשוט כל מיני דברים שאנשים דיווחו שהם עושים, עובד במחשב בבית, באוטו, נוסע ברכבת, ויש דברים שהם כמובן בצד היותר שלילי של המצב רוח, ויש דברים שהם בצד היותר חיובי של המצב רוח. למשל, לעבוד, זה העיגול הגדול שם למעלה, אנשים דיווחו שזה פחות מרוצים מהממוצע שהם נמצאים שם. לעומת זאת, כשאני בשיחה, אז זה העיגול הבינוני הזה שם כמעט לקראת הסוף, שזה בצד היותר חיובי. כשאני בשיחה עם אנשים אחרים, אני מדווח שדווקא מצב הרוח שלי הוא יותר טוב. או עוד יותר טוב כשאני עושה פעילות גופנית, מצב רוח ממש טוב. הנקודה הקטנה שם, אתם רואים מצב רוח ממש ממש טוב? תנחשו. Making love. אז זה פחות מעניין, האמת, כי זה אנחנו יודעים, יש דברים שאנחנו אוהבים יותר, דברים שאנחנו אוהבים פחות. עכשיו השאלה היא לגבי, וזה העתקתי לכם שם בעברית, לגבי נדידת המחשבות. אז אתם רואים שאנשים אמרו, המחשבות שלי נדדו למשהו לא נעים, אז מידת האושר שלי הייתה קטנה, נמוכה. כשהמחשבות שלי היו ניטרליות, מידת האושר שלי הייתה בינונית. כשהמחשבות שלי נדדו למשהו נעים, פנטזיה, איזה דמיון כזה, אז רמת האושר הייתה גבוהה. ומתי רמת האושר הייתה הכי גבוהה? שהמחשבות לא נדדו בכלל, שהייתי עם מה שאני עושה כאן ועכשיו. נכון, אז יש פה כזה סיבה ומסובב. כשאני עושה את מה שאני עושה, אני מרוצה, וכשאני מרוצה, אולי אני עושה את מה שאני עושה, כאילו אנחנו... אז יש, בהרבה דברים בפסיכולוגיה יש קורלציה. אנחנו לא יודעים מה הסיבה והמסובב, אבל כשיש קורלציה, אנחנו יכולים להשפיע לפעמים על צד אחד של הקורלציה. ואם אני יכול להשפיע על התודעה שלי להיות כאן ועכשיו, יכול להיות שאני אגלה שהיא באמת תהיה יותר יציבה ויותר שמחה ויותר מסופקת. יש סיבות לחשוב, ממחקרים אחרים ומההתנסות שלנו, שכן, להביא תשומת לב למה שאנחנו עושים, מגדיל את מידת העושר. זה קשור קצת לנושא הראשון שדיברתי איתכם היום, לנושא של ההשוואה. כי כשאני נמצא עם מה שאני עושה, המוח שלי לא עסוק במה שהיה ובמה שיהיה. אני בפלואו, אני נמצא בתוך מה שאני עושה. ולכן, יש סיכוי גדול יותר שאני אדווח שאני מרוצה מזה, שאני מרוצה ממה שקורה איתי עכשיו. אז זה הסיפור של התודעה הנודדת, וזה כמובן מחזיר אותנו לנושא של מיינדפולנס. אז אם אנחנו צריכים לנסח, זה, לקחתי את זה מאיזה מקום אחר. אם צריך לנסח, וזה קצת, תזכרו שזה קצת חצי בדיחה כזאת, אבל בכל זאת יש פה איזה נוסחה לאושר, והנוסחה צריכה לכלול כמה מרכיבים. זה לא שמיינדפולנס בפני עצמו, או דבר אחד בפני עצמו שציינו היום יוביל לאושר, אבל אסופה של כמה מרכיבים. קצת הנאה חושית, המוח שלנו אוהב הנאה חושית. לעשות משהו שאנחנו טובים בו, מיומנות. לעשות משהו שאנחנו מחוברים אליו, משמעות. ולעשות משהו עם מודעות. תטפחו את המרכיבים האלה בחיים שלכם, וסביר שמידת העושר והסיפוק שלכם בחיים תגדל. ותוכלו לעזור לישראל לטפס עוד כמה מקומות בשאלוני העושר העולמיים. שזו בסופו של דבר באמת המטרה של ההרצאה שלנו. אז זה מה שיש לי להגיד לכם היום, חברים. אני שולח אתכם עם התרגיל הזה של לכתוב 5 דברים שאתם מכירים עליהם תודה. אתם רוצים רעיונות? על מה? נו, תגידו. לקום בבוקר. אפילו לקום בבוקר, זה שהתעוררתי. מגיל מסוים אנחנו מתחילים לחשוב על הדברים האלה, נכון? זה שהתעוררתי זה בכלל, תראו, אנשים דתיים מברכים על זה כל בוקר, נכון? אנשים דתיים מברכים על הרבה דברים.
במהלך היום, יש בזה משהו מאוד מאוד חיובי, מאוד בונה לפסיכולוגיה שלנו, שאנחנו רואים את מה שעובד, שהברכה לא תהיה מהפה החוצה, כן? שאנחנו באמת רואים את זה. תראו, יש מים זורמים בברז. זה נכון? אתם צריכים ללכת מפה ברגל הביתה? אולי אם אתם גרים ממש קרוב, אבל יש לכם איכשהו להגיע. יש המון דברים שאפשר להכיר עליהם. תודה, שלא נדבר על דברים עוד יותר יפים, כמו משפחה ובריאות, ואירועים כאלה שקורים כל יום. אז... כבר. נהדר. לכתוב את זה כל יום, בסוף היום. תעשו לכם יומן יפה כזה, תקנו מחברת יפה, תעשו את זה ביומן. זה יהיה מאוד מוצלח. תודה רבה על ההזנה. להתראות.